בכל ההיבטים ולא בכל הזמנים. אז מה? אז לזה אני מתכוון אדונתי, זה אמורים להיות, אני רוצה להרגיש טוב באופן יחסי, לא ממש רע, אני כאילו מגיע, נהיית הידרדרות כזאת, שאימון... אבל זה לא האמת, אתה חייב לדייק. זה נהיית הידרדרות לגבי יתרונות וחסרונות מסוימים. עדיין יש לך את התחושה שאתה רוצה להיות בחופש, שהיא ממשיכה כל השבוע. ברגע שאתה נפסקת, היית פשוט חוזר לעבוד. אבל עדיין אני שוקל כאילו במשך... לא, כי מה אני אומר? כי אם... בזה אתה מבין מה אמרתי? יש יתרון אחד שהוא ממשיך כל השבוע, אין בו שום הידרדרות. חופש זה חופש, לא אכפת לי כלום, אני בחופש. יפה, זה אחד שהוא נשאר. אם הוא היה נגמר, היית חוזר לעבוד? יפה. עכשיו, יש בנוסף, יש יתרונות שמחזיקים מעמד זמן מסוים. עד שהם נגמרים. אז מה אתה רוצה שיהיה? שהם יחזיקו יותר זמן? מה אתה רוצה שיהיה? שהם יחזיקו פחות זמן? שהם לא יחזיקו? מה אתה רוצה? רגע, ומה עם הקטע שאני חובש אימון? למה אני חובש אימון? כי משלם לך. כי אין לך משהו אחר, אין לך מטרה אחרת, אין לך משהו אחר, זה הכל. זהו, פה אני שואל, כאילו, אני חייב שיהיו לי מטרות וזה, על מנת שאני לא ארגיש משועמם? כאילו, שלא ארגיש משועמם... מה זה משועמם? שאתה לא חווה שום התחדשות, נגיד. בשביל לחוות התחדשות, אתה צריך קונפליקט לפתור אותו. אז אם זה לא עבודה, אתה צריך למצוא משהו אחר לעשות. וזה נדונתי. זה אני מתכוון. לגבי השעמום או לגבי הטוב ורע? רגע, זה לא קשור לטוב ורע, זה קשור לנושא של שעמום. זה לא קשור עכשיו לבעיה טוב ורע, זה קשור לחיסרון ספציפי שקוראים לו שעמום. בהנחה שאתה בלי שכל בכלל, אין לך שעמום גם אם אתה לא עושה כלום. בהנחה שיש לך שכל, אז אם אתה מתמודד עם איזה אתגר, אין לך שעמום, יכול להיות שיהיה לך רע, אבל משעמם לא יהיה לך. אם אתה לא מתמודד עם שום דבר, יהיה לך משעמם. אם אתה לא בשכל, אתה יכול לעשות כלום ולא יהיה לך משעמם. אם אתה בתוך השכל, אז מחויב שאם אתה תתעסק עם איזה אתגר, יהיה לך מעניין. גם אם זה אתגר טוב, גם אם זה אתגר רע, גם אם זה אתגר לטפל בזה לטפל במחלה שלך. זה עדיין לא משעמם, זה לא רע לך, אבל לא משעמם לך. אוקיי? אבל יש לי עוד שאלה על זה. רגע, זה שאלת לך? מה הבנת? כל עוד יהיו לי אתגרים, אז השעמום הוא יטופל. גם אם זה יהיה טוב, אם אתגרים טובים, אתגרים רעים, בכל מקרה השעמום מטופל. אבל זה, יש לי שאלה כאילו... בהנחה שאתה בשכל, אם אתה לא בשכל, גם לא משעמם. אם לא בשכל אין בעיה. גם לא משעמם, כי הרבה אנשים חושבים שאם הם יתחילו להטיל ספק ויצמדו לאמת, אלה משעמם. אבל זה לא נכון, זה בהנחה שהם יטילו ספק, יצמדו לאמת, ולא עד הסוף. כי אז הם חצי בשכל, חצי לא, ומהצד שהם נצמדו לאמת, אין להם הבדל, נניח. מהצד שהם לא נצמדו לאמת, אז הם מחפשים עניין. אבל אם אדם נצמד לאמת עד הסוף, אז גם המילה משעמם אלא שום משמעות עבורו, היא טובה בדיוק כמו מעניין. אוקיי, הלאה. עכשיו, ביומיים האלה שיש לי בהשוואה ליום שאני עובד, ביומיים של החופש, שם אני לא צריך שום אתגרים, אני שם את אותם פעולות, משעה הזאת ועד שעה הזאת, אני שותה קפה, משעה הזאת ועד שעה הזאת, לא, אני מתאמן. לא, קודם כל זה לא כל כך נכון, כי זה רק ביום הראשון. לא משנה את הכמה כללים. אבל בוא נסביר לך, יש דבר שנקרא רשימו. מה זה אומר? הטוב נובע מזה שמתמלא לך חיסרון. אם אתה לדוגמה, נגיד, עובד קשה, ואתה אחר כך נח, אז עצם המנוחה עושה לך כיף, אבל רק כל זמן שעוד יש לך רשים וזיכרון מהעבודה הקשה. בעל לך שנגמר העבודה הקשה, עכשיו אתה מתחיל לראות את החיסרון שיש בה לא לעבוד. אתה נגיד לדוגמה עבדת 24 שעות, ואז נגיד אתה רוצה לנוח, רוצה לנוח, רוצה לנוח, ואז אתה נח. עכשיו ב-24 שעות הראשונות אתה עוד ממלא את הרצון שלך, מתם שאתה נח ולא עובד, אחר כך נגמר הרצון. אוקיי, אז? בסדר, זה שאני מבין, עכשיו אני מבין את זה ככה ככה. אז זה כאילו, כל המשחק הזה, כל הזמן אני צריך לשחק עם היתרונות והחסרונות, להבין אותם. למה אתה צריך את זה? להבין אותם, אבל... זה המצב, מה אתה רוצה שיהיה? זה המצב. עכשיו, מה אתה רוצה שיהיה? אני רוצה עכשיו נניח ואני יוצא לחופש, או ביום השני של החופש, להרגיש... אז אתה צריך למצוא דברים שהם ייתנו לך את היתרון שאתה לא בעבודה, שעדיין תרגיש שאתה בחופש, אבל שעדיין יהיה להם גם איזו מטרה שתרגיש שלא משעמם. נגיד לדוגמה, לצבוע את הבית. לא יודע מה, משהו.
לעזור לאישה זקנה לעבור את הכביש. אבל אז יש איזה חיסרון, כאילו בעיניי. אבל משעמם לא יהיה לך. משעמם לא יהיה, אבל אז אני מתאמץ באופן יחסי. עזור לזקנה לעבור את הכביש. אין מה לעשות, אין מה לעשות, אדוני. משעמם ומתאמץ זה הפחית. משעמם. לא, לעשות דברים שלא תתאמץ גם אפשר. אם הוא לא יתאמץ בכלל זה גם משעמם. לעשות דברים שיעלנו אותו עם פחות מאמץ, כאילו. פחות, לא יתאמץ, פחות. אבל פחות זה יהיה לו קל, קל משעמם. אשר לך טיפה יותר קשה, אבל לא תתאמץ. תחשוב בהיגיון, נגיד שמשלמים לך נגיד 1,000 שקל לשעה נגיד. אתה עובד נניח? 1,000 שקל לשעה? כן. בטח. ואם זה עבודה שתפגע בך פיזית, אתה עובד? 1,000 שקל לשעה? 1,000 שקל. 2,000 שקל? איך? 2,000 שקל לשעה. תפגע פיזית, לא? מיליון שקל, רגע אתם, מיליון שקל לשעה עובד? שקל תלוי כמה פגיעה פיזית. יפה, יפה. אוקיי, עכשיו אם נותנים לך עבודה מיליון שקל לשעה, וזה בכלל לא פוגע בך פיזית, עבודה הכי קלה, לא פוגע בך פיזית בכלל, אתה לוקח? אם זה פוגע בך נפשית? אה? תבין כמה פוגע נפשית. כן. עכשיו אם נותנים לך משימה, אתה צריך שנה, אתה מקבל מיליון שקל לשעה. אוקיי? כמה אתה מקבל לשעה? מיליון. נותנים לך שנה שלמה, העבודה שלך יש רק עבודה אחת. מכניסים אותך לחדר, אתה צריך לקחת את האוויר מהצד הזה, לשים אותו שם. ככה כל יום. קח את האוויר מפה, תשים בדלי, שים שם, שפוך שם. זה מה שאתה צריך. מה אתה אומר? מעין דלי, אבל אתה צריך לעשות את דלי מהעיניים לשפוך. אוקיי. אתה חושב שאתה יכול לשרוד בכזאת עבודה? בלי להיפגע נפשית. למה? אולי זה יעזור לי נפשית גם. כאילו... יכול להיות. יש זמן לחשוב על זה. יש זמן לחשוב על הכל. לכן אמרתי שנה, כי רציתי שיגמר לך מה לחשוב. אם אתה אומר לך שבוע, אתה אומר, יאללה, שבוע אני אחשוב מחשבות על החיים תוך כדי. לא, שנה אתה יכול לחשוב על כל מה שאתה אומר פה. אתה גם יכול לחשוב גם למה אתה בכלל עובד שם. גם זה מחשב אתה פה, מה אני עושה פה? לא, באופן יחסי סבבה, בסדר, זה ישעמם אותי. נפשית, סבא. כן, אתה יכול להשתגע מזה. אם נגיד נותנים לך עבודה אחרת, העבודה אומרת, תקשיב מה העבודה. נותנים לך מיליון שקל לשעה, העבודה שלך היא לא לעשות כלום. שב על הכיסא ואל תעשה כלום. מהיום רצוף. מותר לך לקום להתמתח, אבל אז אתה חוזר לשבת. זה העבודה שלך, לא לעשות כלום. אתה לא צריך לדבר עם אנשים. מי המעסיק? אה? אבל אני יכול לעשות? אתה. ככה, יהיה אושר נצחי. אם תצליח לשכנע, הרי למה כל כך קשה לו לעשות כלום? כי אתה תרגיש שאתה נעלם. כי הרצון שלך לדחף לעשות משהו כדי להרגיש את הקיום שלך. לא רצית להיעלם? שב, אל תעשה כלום. אתה תראה שהמוח שלך מתחיל להשתגע. זה יותר קשה מהרבה דברים אחרים. בכל מקרה, בשביל שלא ישעמם לך, אתה צריך איזה קונפליקט, לפתור אותו. הבנת? יש לי כאילו... אבל תמיד יהיה חיסרון. אה? תמיד יהיה חיסרון, לא משנה מה הוא יעשה. לא יודע, תמיד יהיה חיסרון, זה לא סלחת. כשהוא היה בעבודה, הוא התבאס בזה שהוא בעבודה, אז הוא לקח חופש. הוא לקח חופש, התבאס בזה שהוא בחופש. אלא אם כן, הוא יצא מהשכל לגמרי, ואז יהיה משהו אחר. מה שאני כאילו מרגיש, וחושב שאני מרגיש, כאילו אני חווה דיכאון, מהעניין הזה שאני חייב להישמע לחוקי המשחק. יש חוקים, יש יתרונות, חסרונות, יש... את המחויבות, כאילו חייב לשמוע לחוקים האלה על מנת שיהיה את כל המשחק הזה. אני כאילו, מזה עצמו... אז מה אתה חייב לשמוע? אתה נשמע. אני נשמע, כן. אתה לא חייב לשמוע. זה מחויב כאילו. לא מחויב, אתה נשמע. שיהיה משחק. אז זהו, אז זה מהמחיר. אז כאילו זה מדכא, אני חושב ככה, שזה מדכא אותי בעצם זה שאני כאילו, יש איזה... יש חוקים שהם... אז בוא נסביר את הסיפור. אז בוא נסביר את הסיפור. רוב האנשים בעולם, מי שמבינים איך זה עובד, או חושבים שהם מבינים, זה יותר מדויק, הם חושבים שיש להם שתי אלטרנטיבות. או להשתמש בשכל, ואז הם נמצאים בלופ של הטוב והרע, או שהם לא משתמשים בשכל, ואז אין להם משחק. נכון? כן. עכשיו, אם אני אשאל אותך, אז מה הבעיה בזה שלא יהיה משחק? אז לא יהיה משחק, מה הבעיה? יפה, השאלה, אם כשאתה אומר אין בעיה, אם אתה באמת, אם אתה באמת חווה שאין שום חיסרון בזה. כי אם אתה אומר, אבל אם אני אצמד לאמת, אז לא יהיה לי שום חיסרון, אבל גם לא יהיה לי שום יתרון, אבל לשעמם לי, אבל לא תהיה לי משמעות, אבל זה, אבל זה.
זה בעצם להגיד שאתה בוחר לשחק, אבל בלית ברירה. זאת אומרת, כן, עשה הברירה שלי, שיהיה לי משעמם, שיהיה לי יתרון, שיהיה לי טוב, שיהיה לי זה, שיהיה לי זה. לכן מבחינתך שתי אפשרות גרועות. יש לך אפשרות אחת גרועה מהיבט מסוים של טוב ורע. אפשרות שנייה גרועה של משעמם, ריקנות, תסכול, תסבול, תודה וזה וזה. נכון, נכון. שם אני תקוע. יפה. וזה לא מה שאני מלמד. איך? אז עוד פעם, אז מצד השכל זה הגיוני אפילו. אתה יודע, אם תצמד לאמת, תראה שאין הבדל, כי הכל יראה לך אותו דבר, תצמד לאמת עד הסוף, אתה תספק, תראה אותו דבר, אז לא לך אותו ורע, אבל כשאין אותו ורע, זה אמנם לא רע, אבל זה גם לא טוב. ומי רוצה שלא יהיה לו טוב? כי לא רוצה שיהיה לו טוב. יכולים וכולי, נכון, זה מה שהשכל אומר, אבל זה לא בהכרח נכון. זה פה מה אני אומר. כי מצד האמת, אם אני אשאל אותך בסופו של דבר, למה אתה לא נצמד לאמת? אז יש אנשים שאומרים לו, למה אתה לא נצמד לאמת? זאת אומרת, אני לא נצמד לאמת, כי אם אני נצמד לאמת, ישעמם לי. כי אם אני נצמד לאמת, גם לא יהיה לי טוב. יפה. אז מי שמבין את ההיגיון, למה הוא לא נצמד לאמת, זה אומר שהוא אפילו לא יודע מה זה להצמד לאמת. אוקיי? כי באמת האמיתית, אין שום חיסרון. התשובה ללמה אתה לא נצמד לאמת, צריכה להיות לא יודע. למה צריכה להיות לא יודע? כי באמת האמיתית זה מושלם. ואין שום היגיון בעולם למה לך לעזוב את האמת האמיתית. שום היגיון. אם אתה מוצא היגיון למה אתה לא נצמד לאמת, אז לא הבנת מה זה האמת. זאת אומרת, שבעיניי יש שתי אלטרנטיבות. אלטרנטיבה אחת זה לא להצמד לאמת. וכאשר לא נצמדים לאמת, אז יש יתרונות וחסרונות. וכאשר לא נצמדים לאמת, אז בנוסף לזה שיש יתרונות וחסרונות, אז חושבים גם שאם נצמדים לאמת יש בזה חסרונות, אבל כל זה קורה כשלא נצמדים לאמת. אבל אם באמת נצמדים לאמת, אין בזה שום חיסרון בשום סוג. לא חסר שם יתרונות ב... לא חסר יתרונות, אין ריקנות, אין שעמום, אין תסכול, אין שום דבר. אני שואל את זה. אז תשאל ביגיון, אז תשאל ב... מה? זאת אומרת, אם מוגדרת כאמת, בגלל שאין שם יתרונות, אין שם חסרונות. מה? מה? אדוני, אני מסביר לך, יש תפיסה שאומרת ככה, כשנצמדים לאמת אין יתרון וחיסרון, כשלא נצמדים לאמת יש יתרון וחיסרון. יפה, וזו תפיסה שגויה. שתי הפרספקטיבות האלה נמצאות אצל ההוא שלא נצמד לאמת. כשאתה לא נצמד לאמת, אז אתה חושב שאם תצמד לאמת, שזה האחדות השקרית, האמת השקרית, אז לא הולך יתרון וחיסרון, ואז בזה יש חיסרון, כי אין יתרון וחיסרון, נכון שאין חיסרון, אבל גם אין יתרון. וזה משעמם, ואז אתה מדמיין את עצמך בלי שום יתרון, ואז אתה מרגיש שמשעמם לך, ואתה מרגיש שרע לך, ואז אתה אומר, אני כבר אשאר פה. אבל להישאר פה, אבל כי אני לא יכול ללכת לשם. אז אתה לא באמת חווה שאתה בוחר להיות פה בלב שלם. נכון. בדיוק זה? אני יודע. מה זה נקרא לבחור בלב שלם? לבחור בלב שלם זה אומר לבחור בלי סיבה. כי אם אתה בוחר להאמין לשכל שלך בשביל שיהיה לך משחק, אז אתה עושה את זה עם סיבה. עם סיבה זה לא בלב שלם, כי זה אומר שהסיבה חייבה אותך. זה מדכר בפני עצמי, שאני לא מבין את זה. נכון. ולהצמד לאמת עד הסוף זה משהו אחר. יש מקום בתוכך, וזה תמיד חוזר לאותה נקודה. רוב האנשים חושבים שלהצמד לאמת זה להגיע למקום שאתה לא יודע. זה נקרא להצמד לאמת, אתה לא יודע, אוקיי? וזה נקרא האחדות השקרית. אתה פשוט מדמיין בראש כשאתה נצמד לאמת, אומר, טוב, נצמד לאמת, אני תספק בכל, אני לא יודע כלום, לא יודע כלום, אני לא עושה כלום, אני ארצה כלום, ומשעמם לי ורע לי וכו' וכו'. ואז אתה נשאר לשחק, שזה גם נחמד, אבל זה לא פתרת בעיה עד הסוף, כי אתה עדיין בחיסרון, אוקיי? לעומת זאת, יש להצמד לאמת אחר, שאתה לא רק מדמיין שאתה נצמד לאמת, אתה באמת נצמד לאמת. כשאתה באמת נצמד לאמת, אז אתה לא מבין שאתה לא יודע כלום, אתה באמת לא יודע כלום. וכשאתה לא יודע כלום, אז באמת אין לך שום חיסרון, שום דבר משום שום שום משום עבד משום הקשר. לא משעמם לך ולא רע לך ואין לך ריקנות ולא מטריד אותך שאין לך יתרון ולא שום דבר. אתה לא יודע שחסר יתרונות שם, אתה לא יודע את זה. כן, עכשיו. אני בעיה גם עם זה. ואם אתה רוצה, בוא נקרא לזה אפילו טוב מוחלט. גם את זה אני יודע. אבל אם היית חווה את זה בתוך החיים, היית מרגיש, וואלה, אם יש לי את האופציה עכשיו ללכת לשם ואין לי שום חיסרון. אבל פרקטית אני שואל את עצמי, אני נמצא במצב הזה. אם היית מרגיש בלב שלך שאם אתה יכול לעשות את זה, אתה כאילו מדמיין את עצמך עושה את זה, ואתה נכנס לחוויה שלא חסר לך כלום. כלום לא חסר לך. אם היית חווה את זה, אז היית אומר, אני רוצה, אתה רוצה לשחק, צריך, לא רוצה לשחק, אל צריך, אתה יכול לחייב אותך בכלום. אני לא חווה את זה, אני מכיר את התיאוריה של
שאם אני אצמד לאמת עד הסוף זה יהיה כך וכך, שזה בכלל לא איפה שאני נמצא שזה... אבל זה תיאוריה, אתה לא חווה את זה. יפה. אז אני שואל, פרקטית, שאני נמצא במצב... אתה רוצה לחוות את זה? מה אתה רוצה? כן, רוצה לחוות את זה. ופרקטית, שאני נמצא במצב שאני מרגיש שקשה ומשעמם לי וזה וזה, אני יודע שאני שם, אני שואל מה האמת, לא יודע מה השאלה אומרת ולא יודע מה האמת עונה. לא... שם, באותו רגע שאני נמצא בבעיה, אני שואל, אוקיי, מה האמת? לימדו אותי לשאול מה האמת. אל תשאל את עצמך מה האמת, תחליף את השאלה. אוקיי, הנה, בוא נחליף את השאלה. מה אני אעשה שם, שאני אצא מהאמת השקרית? במקום לשאול את עצמך מה האמת, תשאל את עצמך שאלה אחרת. תיקח את המחשבה שרצה לך בראש, תשאל את עצמך, אני בטוח שזאת האמת ב-100%, זה השאלה, לא מה האמת. מה האמת, לא יודע מה האמת. אני משעמם לי. מה? משעמם לי, לא... אתה בטוח שמשעמם לך? כן. יש הבדל בין משעמם ולא משעמם. לא יודע, אתה בטוח שמשעמם לך? בטוח. אוקיי. אתה בטוח... לא, אבל ב-100%? אתה בטוח 100% שמשעמם לך? נגיד שכן. נגיד שכן. אוקיי, אז מה אתה רוצה? שלא ישעמם לי. אבל אתה חושב שיש אפשרות שלא ישעמם לך? יש אפשרות, אני אעשה דברים. אז תעשה דברים. בוא נמשיך, תעשה דברים. אבל אם אני אעשה דברים, אז אני כאילו צריך להוציא את עצמי... אז תוציא את עצמך. אז לא, שעמם לך. אבל אני רוצה להבין, מתוך הבנה, להבין ש... אתה חושב שיש אפשרות מתוך הבנה? כן. אז תבין. אני רוצה להבין, אני רוצה להגיע לאמת האמיתית, ששם... אין אמיתי. אתה חושב שאתה יכול להגיע לשם? אתה חושב שאתה יכול להגיע לשם? אז תגיע לשם. איך? למה אתה שואל אותי? אנחנו מדברים עכשיו שאתה מדבר עם עצמך. מה זה איך? אתה חושב שאתה יכול לדעת איך? לא, אני מנסה להסביר. מה אתה מנסה להסביר? אתה עכשיו מנהל דו שיח עם עצמך. כן. אז משעמם לך. אז מה אתה רוצה עכשיו? אני רוצה ל... אני מבין שמשעמם לי, אני נמצא באמת השקרית, שכאילו אין עניין... אתה בטוח בזה? אז בלי עניינים, אני מבין. אז מה, זה מה שקרית? יש אמת אמיתית שאין הבדל בין זה לזה, ואז אני יכול גם לשחק וגם ליהנות. אז מה השאלה? איך אני מגיע לשם? שואל את עצמי. אתה הגעת לשם פעם? לא. אז למה אתה אומר, אני בטוח שיש כזה, ואני פה ואני שם? אולי זה לא קיים בכלל. בשכל שלי, אני חושב שזה בטוח. שזה... בשכל שלי אני חושב שאפשר להגיע לשם. אתה חושב שזה בטוח? אתה, מה, לא השכל, מה אתה חושב? לא בטוח, אבל אני רוצה שזה יהיה שם. שזה יהיה. בדיוק כמוהו. זה האפשרות היחידה שיש לי להיות שם. יש לו רשימה. כאילו, אם אין את זה, אז מה נשאר? לא, אם אין את זה, אז מה נשאר לי? חפקתי. כאילו, זה הדבר היחידי שאני... זה ילך לשם. בוא תנסה פעם אחת שאתה עם עצמך. אולי אני אמצא את האמת. תנסה פעם אחת שאתה עם עצמך, לשכוח את כל התיאוריות. ללכת על הבסיס, ללכת על הבסיס של הבסיס. לא יודע תיאוריות, ללכת על הבסיס. לא יודע, אמת שקרית, אמת אמיתית, תגיע לשם, תגיע לפה. לך פשוט, כמו ילד, אומר, מה אני רוצה, רע לי זה וזה. זה לא חייב להיות כמו ילד, אתה יכול להיות מעבר לזה, אבל כאילו, אל תביא פילוסופות שאתה לא ממשי לך. אני מנסה להתאים אותם למה שלמדתי. כאילו, אני מרגיש שימום שנובע מזה ש... אני באמת שקרית, כאילו, אני כאילו חושב, אבל מה זה מתאים לי? הנה, זה מתאים לי שהגעתי לפה. מה אתה רוצה אבל? אבל מה אתה רוצה? אתה רוצה שלא ישעמם, אתה רוצה שכן ישעמם, אתה רוצה לקבל את השעמום, מה אתה רוצה? לפי מה שהבנתי מהשיחה הזאת... לא יודע מה הבנת, מה אתה רוצה? שמשעמם לך, מה אתה רוצה? להגיע לאמת אמיתית, אוקיי, זה משעמם לך, אתה יודע לך, אני בטוח שמשעמם, אולי לא משעמם, זה הכל. מה ההבדל בין משעמם ולא משעמם? אני מרגיש תחושות... אולי אז למה אני כן מרגיש? אולי אתה לא מרגיש. אולי לא מרגיש בכלל? בכלל. אז מה זה מה שאני מרגיש? אמרנו שאתה לא מרגיש. לא, אולי זה תחושות של אהבה בכלל. לא, אתה לא מרגיש. לא, איזה אהבה. לא מרגיש כלום, כלום. כלום, כלום, לא אהבה. אז מה שואל את כל זה? אף אחד לא שואל. אוקיי, צריך ללכת כאילו למקום הזה. מה? זה לא מספק, אני מנסה לעשות את זה. באותו סבור, אני מנסה לעשות את זה, עונה לעצמי גרב, וזה נשאר לי שם, תקוע שם. זה לא מתקדם לי, כאילו. אני אומר כאילו, אוקיי, זה, נו, לאן זה הולך? לא הגיוני לי, אבל לאן אני הולך? אולי לא משם, אולי לא משם, בסדר, מה לאן אני הולך? אני כאילו בא לשם, מה משם? מה אני תקוע? עד לשם. תקוע? עד לשם. זהו, ושם נשאר, ושם נשאר כל הזמן? לא, שאלתי שאלה אחרת, עד לשם, נצמדת לאמת בהכל, רק זה מה שאתה נצמד ולא עובד לך? מה אתה רוצה שנגיד לך? זה אותם הדברים הרגילים, זה אותם הדברים הרגילים, התשובות לא השתנו. כל הזמן, גם כשאני רואה סרט... השאלה מה אתה רוצה, השאלה מה אתה רוצה, אם היית חושב שמשעמם, לך תעשה משהו אחר, אתה לא רוצה לעשות משהו אחר, אז תשלם את המחיר שמשעמם, אתה לא רוצה לא את זה ולא את זה, תטיל ספק בשניהם, לא עובד לך לטיל ספק בשניהם,
עבוד לך. לא, קלטתי גם שאני... אתה לא רוצה שיהיה עבוד לך, תתאמץ בדברים אחרים. מה אתה רוצה? קלטתי גם שאני צריך לעשות את זה כאילו כל הזמן, לא כשטוב לי לעזוב את זה. כאילו יש רגעים שאני אומר, טוב, כרגע טוב לי. מה אתה רוצה? לא יודע מה אתה צריך, מה אתה רוצה? בוא נתחיל למה אתה רוצה. מה אתה רוצה? מה הרצון שלך? שיהיה לי טוב בלי רע. זה מה שאתה רוצה? אוקיי, בוא תבדוק אם זה אפשרי. או שלפחות לא יהיה לי רע. תבדוק אם זה אפשרי. קום בבוקר, שלום, אני רוצה להרגיש טוב בלי רע. זה מה אני רוצה. מה אתה רוצה היום? להרגיש טוב בלי רע. אוקיי, בוא נבדוק. רוצה, לא מה זה טוב? מה זה רע? בוא נראה אם אפשר יהיה להרגיש טוב בלי רע. זה, תבדוק את זה. לא תיאוריות, תבדוק, תחוש, תרגיש, תגיד, אני רוצה לבדוק, להיות בטוח, להיות בטוח מה זה טוב, להיות בטוח מה זה רע, להיות בטוח אם אפשר להרגיש טוב בלי רע, כן או לא. עכשיו, אם בן אדם אומר, שלום, אני רוצה לברר מה האמת, נניח, אז הוא מתחיל לברר מה האמת בכל תחום, בסדר? בכל תחום, ואז בסופו של דבר, שהוא מברר את האמת, האם בכלל אני בטוח שיש הבדל בין משעמם ללא משעמם, בין יש להם, בין פה לשם, אז הוא באמת לא יודע כלום, הוא באמת אין שום חיסרון. זה בהנחה שהוא קם בבוקר ורצה לברר מה האמת. אבל אם הוא רצה שלא ישעמם לו והוא שאל את השאלה הזאת, זה לא בהכרח יעבוד לו. השאלה הזאת עובדת למי שרוצה לדעת מה האמת, לא למי שרוצה לקמבן בשם האמת ולמצוא משהו אחר. אני רוצה לדעת כאן מה האמת, אם יכול להיות שיהיה לי... אבל אם אתה כל כך רוצה לדעת מה? זהו, השאלה זה כמה כל כך. כשרע לי אני רוצה את זה כל כך, כשבסדר לי אני אומר, טוב, אני לא אשקיע עכשיו את כל המאמצים, אני אראה עוד משהו, אני אמשיך ליהנות קצת. צריך להגיע לדרגה כזאת של כל רגע... תקשיב, בתיאוריה יש תיאוריה שאומרת שאתה צריך לדייק בהכל, אם תדייק, אז גם בסוף השאלות הכי קשות גם הם יעבדו לך. עכשיו, רוב האנשים לא עושים את זה. רוב האנשים מחפפים פה, מחפפים שם, אז בדרך כלל זה עובד להם חצי. אז יש דברים שזה עובד לך, יש דברים שלעתיד לספק עובד לך, שאתה יכול להגיד מי אמר שרע זה רע, מה אכפת לי שזה רע, אולי זה גם טוב, אולי זה פה, וזה עובד לך חלקי, אבל להגיע למצב שאתה תשאל מי אמר בכלל שיש הבדל אם יש או אין, ושזה יעלה לך המוח, זה צריך לעשות את הדרך המלאה. זה אני מרגיש שזה לא בשל שם. מגיע, זה קופץ לי, ואני יודע שאני, יש לי בסיס שאני... למה אתה אומר אני יודע? למה שאתה תגיד אני חושב? כי ניסיתי למצוא שאת המילה הבאה, אני יודע, מה אתה אומר, אדוני? אני רוצה לדעת אם באמת השאלה הזו יכולה לגרום למישהו להיעלם. כי לא לדעת כלום, לא. להיעלם אתה לא יכול. לא לדעת שאתה קיים אתה יכול. להיעלם אתה לא יכול. זהו, כי פה. כי אתה קיים, עובדתית אתה קיים, קיים. גם לא תהיה קיים, זה גם סוג של קיום. אבל לא לדעת שאתה קיים, זה אתה יכול, כי בשביל לדעת צריך להבדיל בין דבר לדבר, לא תבדיל, לא תדע שאתה קיים. אני מדבר על שלב אחד מתחת, לשנות צורה לאין המוחלט. כמה אתה רוצה? זאת השאלה. רוצה. שאלה איזו שאלה צריכה... מה שיפה זה שכשאני שואל כמה אתה לא עונה לשאלה. אני אומר רוצה, רוצה זה אינסופי. לא יותר או פחות, זה רוצה. איזה שאלה יכולה למקד שם? כל מחשבה שעוברת לך בראש, האם אני בטוח שזאת האמת? זאת המחשבה היחידה שמותר לך לחשוב, האם אני בטוח שזאת האמת? אם תחשוב את המחשבה הזאת מספיק פעמים, כל המשאר המחשבות ייפסקו וגם אז המחשבה הזאת תיעלם. ב-100%. המחשבה תיעלם. גם המחשבה שאומרת אולי זאת לא האמת, אולי ההפך גם היא תיעלם. היא תעלים את הכל וגם את עצמה. האם אני בטוח שזה האמת ב-100%? ככה לישון? אז אתה לא תדע שאתה קיים. המוח שלך לא ידע שהוא קיים. אני רוצה להפוך להיות אין. אתה תהפוך להיות אין. לשאול, האם אני בטוח ב-100%? זה מה שיהיה. מסביר לך, לא לך את המחשבות. גם המחשבה שאומרת, אני רוצה להיות אין, גם היא לא תהיה שם. לא תהיה שום מחשבה, לא תחשוב על כלום. אליאל. זהו, אני מדבר על שלב אחד. לפני. אני מדבר על שלב לפני, להיות אין, לא... זה הדרך, כי הדרך הזאת, מה שאמרת לך, נראית לך קשה מדי. לא. אז מה הבעיה? אז זאת הדרך. מה אתה רוצה? לא, אני מה הבעיה במה שעניתי לך? למה אתה... מה הבעיה בזה? כי...
מה שאני עניתי, מה החיסרון בזה בעיניך? אין בזה חיסרון. אבל זה לא מה שאני רוצה. אני רוצה אין מוחלט, אחדות שקרית. זה הדרך. טוב. רגע, הדרך היא לשאול האם אתה, האם אני בטוח ב-100% שזו האמת, כאילו זה כל פעם לשאול, רק שאני ארגיד. בגדול ובקטן כן. עכשיו אני מסביר לכם עוד פעם, אוקיי? תקשיבו, להצמד לאמת זה טוב, זה נחמד, זה מגניב, אבל זה גם עובד באופן חלקי, כפי כמה שאתה מתאמץ על זה, אוקיי? בסופו של דבר יש את המקומות שהם כבר מחוץ לשכל, או שהם קרובים ומחוץ לשכל, שאתה יכול לשאול עד מחר מי אמר שיש הבדל בין יש להם, וזה לא יעבוד לך. עכשיו, יכול להיות, תיאורטית, ברמה הלוגית, יכול להיות שאני גם משקר, יכול להיות שזה אף פעם לא יעבוד. ויכול להיות שכמו נגיד הדתיים שאומרים לך, אתה יודע למה משיח לא בא? כי לא עשית מספיק מצוות. יכול להיות, אתה יכול להוכיח שאפשר לעשות מספיק מצוות? לא יודע. בדרך כלל, אולי הם צודקים גם כן, אוקיי? אבל מצד שני, מי שהם פילטי גדול, אומר, ונניח שהם צודקים במשיח, אבל מה זה יעזור לי? גם לא יודע. אני עכשיו נעשה את כל המצוות והוא יבורך, זה פתר את הבעיה, גם לא פתר שום בעיה, אוקיי? אבל מה שאני מנסה להגיד זה משהו אחר. אני מנסה להגיד שלפי מה שאני יודע, לפי הידוע לי, אם בן אדם, מה שחשוב לו זה מה האמת. הוא לא מנסה להיעלם, הוא לא מנסה...